בשדרות ובעזה רוצים שלום ופרנסה. בשבת ה-27 בדצמבר 2008 החל הצבא הישראלי בתקיפה אווירית על מטרות חמאס בעזה. תקיפה שנתנה את אות הפתיחה למלחמה המכונה עופרת יצוקה. מהיום הראשון ללחימה יצאו אלפי ישראלים, יהודים וערבים, למחות כנגד הלחימה, אך קולותיהם לא הוצגו בתקשורת הנפוצה. הכיבוש הוא טרור להציל את המסור! אנו נמצאים עכשיו בכיכר רבין, בהפגנת מחאה לציון שנה למלחמה וקריאה להסרת המצור מעל עזה. אין ספק שלקולות שהתנגדו למלחמה לפני שנה הצטרפו לא רק גולדסטון ועדויות חיילים משברים שתיקה, אלא קולות נוספים, חדשים, של ישראלים שהזדעזעו ממראות המלחמה ומתוצאותיה. לאחר 22 ימי לחימה והרס בלתי נתפס של אזור מגורים, תשתיות, משקים חקלאים ומבני ציבור, ולאחר כ-1,400 הרוגים, מתוכם יותר מ-700 אזרחים וילדים, הכריזה ישראל על הפסקת אש חד צדדית. למרות המחאה הרחבה בעולם נגד המלחמה ולמרות הדרישה מישראל שתסיר את המצור מעל עזה ושתאפשר את הבנייה והשיקום של הרצועה, המצור ממשיך כשהיה וקורבנותיו רבים מספור. ילדים, זקנים, חולים, אלפי משפחות שבתיהם נהרסו ואינם יכולים לבנותם מחדש. 1.5 מיליון תושבי הרצועה חיים בכלא הגדול בעולם שישראל מחזיקה במפתחות שלו ובנכנס ויוצא משעריו. המלחמה הזאת מהיום הראשון הייתה אסון, אמרנו את זה מהיום הראשון, ועכשיו אחרי שבועות של הרג מיותר, מוות מיותר, הרס מיותר, אנחנו חוזרים בדיוק לאותו מקום. לפני גולדסטון והאום, לפני מדינות העולם, ואף לפני שהתברר גודל האסון, יצאו לרחובות אלפי אזרחי ישראל, יהודים וערבים, לזעוק את כל המחאה נגד היציאה למלחמה. הפעילות הציבורית של אזרחי ישראל, אותה פעילות שהתקשורת הישראלית בחרה שלא לסקר, לא הסתכמה רק בהפגנות, אלא כללה פעילות ענפה באינטרנט וברשתות חברתיות בעולם. פעילות משפטית ואף פעילות הומניטרית למען תושבי עזה המופגזים. במהלך המלחמה יצאו אוטובוסים שאורגנו על ידי עמותת רופאים לזכויות אדם, מלאים בפעילים ומשלוחי תרופות לכיוון עזה, כדי להגיש לתושבים סיוע רפואי בסיסי. מחסום של צהל עצר אותם וציווה עליהם לחזור כלומת שבאו בליווי משטרתי צמוד. מה שחשוב לנו זה להעביר את המסעיות, יש לנו 4 מסעיות, לעוד 2 מסעיות של תרופות, 2 מסעיות של אוכל. קולות המחאה דוקו על ידי המשטרה באלימות ובמעצרי מנע של יוזמי ההפגנות, והושתקו על ידי התקשורת הישראלית שבחרה להציב פרשנים צבאיים המצוידים בסרטוני הפצצה סטרילית שקיבלו מדובר צהל. כדי שישראל תעשה מצור על עזה, היא צריכה לעשות מצור על דעת הקהל הישראלית, ואני חושב שהיא עשתה את זה בשיתוף פעולה של התקשורת בצורה איומה, נוראה, שהייתי אומר חשוכה, אם אני רוצה לראות את זה בקונטקסט היסטורי. מזה 3 שנים וחודש אף עיתונאי ישראלי לא דרך על אדמת עזה. כשאני מספר את זה לעמיתים מחול, הם בטוחים שיש פה בטח מאומת אלוהים, עם מחאות, עם, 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 עם מאמרים בעיתונים, עם שביתת שבט של העיתונאים ליד משרד ראש הממשלה. בתקופת המלחמה ישראל מנעה גם מכתבי חוץ מלהיכנס ולדווח מעזה. במדד חופש העיתונות לפי עיתונאים ללא גבולות צנח דירוג ישראל ב-44 מקומות אל המקום ה-96, כאשר מדינות כמו קווייט, לבנון ואיחוד האמירויות מקדימות אותה. כשפורסם דוח שוברים שתיקה ביוני 2009, המציג את שינוי האתוס הצהלי באמצעות עדויות החיילים ששבו מעזה, הוא זכה לבוז ולהתעלמות הן מידי הצבא והן מידי התקשורת. כאשר פורסם דוח גולדסטון, מיהרה התקשורת להציג את הממצאים ואת יושב ראש הוועדה עצמו כשונאי ישראל המעיזים להשוותה לאומות נחשלות כדרפור, ויצרה כותרות מטעות ומוטות השקפה. הפוליטיקאים לא הפסיקו לגנות את הדוח ולהסיט את דעת הציבור מהעניין העיקרי, שהוא פשעי המלחמה שביצע ישראל. כל אחר הושתק. כיום, שנה לאחר המלחמה, מתקיימים בישראל אירועים והפגנות לציון שנה למלחמה הנוראית. המלחמה הראשונה מאז שנת 73 שלא הוקמו בעקבותיה ועדות חקירה. מן הסתם כי לא נהרגו בה מספיק חיילים ישראלים. לא תוכלו להעמיד התנגדות עממית! ברור שמדינת ישראל רוצה לשנות את החוק הבינלאומי, כל פושעיה רוצה בדרך כלל להסתיר את הפשעים שהוא עושה, ואם הוא יכול לשנות את החוקים כדי שזה לא יחשב פשעים, אז כמובן שהם ירצו. אנחנו עומדים כאן היום ביחד, יהודים וערבים,
עומדים כמו שעמדנו בשנה שעברה. אנחנו עומדים כאן ביחד כי לא שכחנו את עזה. לא נשכח את מחנות הפליטים ולא נשכח את מי שהפציץ אותם. וכי לא שכחנו גם את ממשלת ישראל. לא שכחנו את הפושעים שיושבים מאחורי שולחן כתיבה. לא שכחנו שפשעי מלחמה יכולים להתבצע לא רק בטנקים ובפצצות. פשעי מלחמה מתבצעים על ידי מי שחותם על הטופס וקובע כמה אוכל יהיה בעזה, כמה מחברות יהיו שם, כמה ספרים יהיה מותר לילדים לקרוא. ואנחנו יכולים לשלוח מכאן את הברכה החמה שלנו לאנשים בעזה שמחזיקים מעמד, שמחזיקים בסומות שלהם. מיותר לציין כי התקשורת המרכזית מתעלמת מכל אותם אירועי מחאה לציון שנה למלחמה ואינה נותנת להם את המשקל הראוי. התקשורת אינה רואה ערך בעצמת מאבקים משותפים של יהודים וערבים, ובמקום זאת מעצימה אירועים חסרי משמעות היסטורית. ומשתפת פעולה עם הגישה המיליטריסטית ומסיחה את דעת הרוב מסולידריות אפשרית בין יהודים לערבים. לחינוך ולמיסות, לא לכיבוש ומלחמות!